Oh.
כשהניצים מוולוז'ין סיים את ספרו עמק שיילה, הוא ערך סעודה גדולה, הוא שמח מאוד. הוא הסביר, כשהייתי ילד בני משפחתי סברו שאני לא מצוין בכישרוי נויס. החליטו שאני אהיה סנדלר. אני התעקשתי, אני רוצה ללמוד. למדתי, והנה כעת סיימתי ספר נפלא, גאוני, עמק שיילה. אומר הניציב, אם הייתי עולה לשמיים והייתי נשאר סנדלר, היו אומרים לי, גוואלד, איפה העמק שיילה שלך? איפה העמק שיילה? עשית, הגעת ליד. כעת, סיימתי, עשיתי מה שמצפים ממני. נמצאים פה הרבה תלמידים שיכלו להיות בעלי אומנות, התעקשו ללמוד, התעקשו, דירשו עם כל המפעל הענק סייע בידם, ועושים סיום שס הלוכה. תלמידים אלו שמחה לעם ישראל, מעורר רחמים. מה אמר הניציב? בוא נתפוס משהו מעמק שיילה. הניציב אומר, בימי מריבו אמר הקדוש ברוך הוא למוישה, דבר. מה זה דבר? אומר הספרי, הלוכה אחס, הלוכה אחס, בוקת צורים, הלוכה אחת. הנה מה אנחנו פה נמצאים פה, ברוך השם, עם תלמידים מצוינים. ברצוני לספר לתלמיד החכמים וורט ממוירי חומי שליטה מורן הרב אליושיב זצ"ל. הגמורה מספרת, היה כהן אחד שקראו לו גביני, הוא היה כרוז, הוא צעק צעקות שכולם יקומו לעבודת הבוירה, ושמעו את זה גימל פרסואס, 12 קילומטר. המלך אגריפה שמע את הקול שלו, הלך הביתה והעניק לו מתנות גדולות. אומרת הגמורה ביומה, יש מישהו יותר גדול מגביני קרוז, זה הכהן גדול. הכהן גדול, אומר את הגמורה, היה מרים קול, אונו השם, ביום כיפר, ושמעו את זה מירושלים עד יריחוי, 10 פרסואס. שואל הרב אליושיב, מה כתוב פה? זירוזים לפיתוח קול? חזל פה מזרזים אותנו להיות חזנים? אומר הרב אליושיב, בכלל לא. אומר הרב אליושיב כך, כשהכהן גדול אמר אונו בשם, וכל העם ששמעו את הקוילויס היו כולם קוירים ומשתחווים ומוידים ונופלים על פניהם. אם שמעו את הקול שלו מבית המקדוש עד יריחו, אז היה שם מיליונים שהתאספו וקורו על פניהם והשתחוו. זה הקידוש השם נוירו ממש, כזה מן רויב הום, קוירים ומשתחווים. אומר הרב אליושיב, הכהן גדול השתדל בכוח עצמוי, עם הקול שלו להגביה, לקדש שם שמיים. בא הקדוש ברוך הוא כפי פירוש הרייבד והגדיל את הנס, ששמעו את הקול עד יריחוי,
קידוש השם נוירו ממש. אומר הרב אליושיב, זה נדרש היום מכל בן תוירו. נמצאים פה איתנו כעת גדוי לישראל, מנהיגי האומו, נמצאים פה תלמידים, תלמידי חכום, צעירים שיכולים להשמיע את הקול שלהם מקצה אוילום עד כוילוי. מה זה יושב בן ישיבה ולומד תוירו, לומד הלוכה ועוד הלוכה, ממלא קרייזוי, וכולם רואים את זה, הרי הוא משמיע קול, זוהי זעקה, זעקת אמת. יש לנו קידוש השם יותר גדול מהקידוש השם הזה. זה היעד שלנו, זה המטרה של דירשו, דירשו השם והוא זוי. איך? מה נצעק? הלוכה! יש גימורה בפסוחים, איזה גימורה נפלא, מצווה על כל ילד שידע את זה. המלך עשה סעודו, מצאו שם לטעה מתה, מתה, תימה את הכל, אי אפשר לאכול. סעודו של מלך, מיליונים. הלכו למלך, שאלו רבה, מלך, אדוני המלך, מה עושים? אני לא יודע, אומרת הגימורה, תלכו למלכה. מי זאת היא המלכה? אומר רש"י, חכומו ופקיעו. המלכה הייתה חכומו ופקיעו. אמרו למלכה, מלכה, לטעה, תימת הכל. לא יודעת מה לעשות. לאיפה שלחה אותה? לרבון, לך לרבון גמליאל. הלך לרבון גמליאל. שאל רבון גמליאל, תגידו, בית המטבחיים, היה חם? אומרים לו, נורא. אז הוא אומר, קחו בקבוק מים צוננים, צוננים, תשפחו על הלטאה, היא מעולפת מהחום, והיא תתעורר. שפכו מים, והמים האלו עוררו אותה, והיא חיה, הייתה מעולפת, וכל הסודה ניצלה. מה אומרת הגמורה? גיבלד? כל הסודה תלויה במלך. המלך תלוי במלכו! והמלכו ורבון גמליאל, נמצא כל הסעודה ורבון גמליאל. גיבלג, תלמיד חכום צריכים לדעת, כל העולם תלוי בנו. לומדים הלוכה, הלוכה זה מיירדיק. כל העולם תלוי בנו, כל הכלכלה תלויה בנו. אם אנחנו צריכים לדעת, יש מלך, יש דבר יותר חשוב, מלכו, חכומו ופקיעו, מדענית. אבל יש עוד דבר יותר גדול, זה רבון גמליאל. מה אני אגיד לרב שליטה שמשלם מאוינוי ומכל חיו בדבר הזה, רב דוד אופשטטר, לכל המסעים בידו. ולכל התלמיד החכומים שנמצאים פה. חיזקו ואימצו, ישמע קולכם מירושלים עד יריחוי, לטוב לנו כל היומים. Ich hishem she'ani
יריס כסר ותהליס בלובוי לא מזר איך ישב שיעני איך ישב ובם שיעני איך ישב שיעני ותהליס ולא ינום הזה כך כך אזיקה כך כך אזיקה וילך הליגו דרבו בונו ילתליס ובו דגד ויידה ליוי לא מבו ליוי לא מבו דיים הצדיקים כך כך אזיקים כך כך אזיקים Lachaliku derabubuna Iletalisubue Behigadavayide Lioilamabu Lioilamabu Iyim hatsadi Yeah,
חרויס כנוף ובלייגן ויצילי ויתליס ויתליס יפרויס כנוף ובלייגן ויצילי כנשר יויר כינוי על גוי זולי ירחי כנשר
ציון יראיך וסיידרו אבוידו נראישו אלא ואוויין איי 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 אושי שכינה ובסכו לציון יראיך וסיידרו אבוידו נראישו אלא Zedo, ayava vai dai, shiv kholetzi ye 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 yo. Ay ay ay, ela khavim. Zedo, ay dai, shiv kholetzi ye ye yo. la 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 Yeah.
צדיקים ובכן צדיקים יהיו ויסבוכו וישורים ילוי זה ובכן צדיקים יהיו ויסבוכו וישורים ילוי זה וישורים ילוי זה ובחסידים ותינו ובארים לא יוגילים היי וחיים צדיקים בראשיס, רושי ואליפי, התוירו, אדמוירים, רבוני ורושי שיבס, רבבות אברכים ובחורים נבחני דירשו ומסלולים השונים וכל הקהל הקדוש שהתאסף כאן לגומרו של הלוכה ששת קרחי המשנה ברירה. התבקשתי על ידי אדוני רובי מויר ורבי שליטה שישתף היום אחרי הצהריים במעמד הסיים בבנייני האומה בירושלים להביא את דברו וברכתו לרגל המעמד החשוב הערב כאן. אני אקריא את לשון קודשו ביידיש ולאחר מכן אתרגם את דבריו בלשון הקודש. כל השוי נעלוכס בכל יום דריסות פילים ידלוכה כדי מקיים ציזן מצווה יש השם דמן זולוויסן דרוץ נשם פינאים בכל הליכו יסוב אין יידר צאט לימיד משנה ברירה איז לימיד על מנס לאסו איס סילקאיין דבר יוין ביוימוי הזוי נוך ותלייב נזוי ויעיד אין זה נמאסי והוירח חיו חזל זוגן אוי אהב השם שערי ציון מכל משכנו נסיעה הכהן אוי אהב השם שיעור עם המציונים בעלוכה יויסה מבוטה כניסיויס מבוטה מדרושויס אז מזה אויסה כינדם וזדר אייבישטר אוטה ליב ממיילה איזמן זויכה דוכלים מדעלוכה ציקול טיב בגש מסיברוכניס אין כל השוי נעלוכס בכל יוים מבטח לוי שיבן אוי למבו והתרגם בלושן הקוידש כל השוי נעלוכס בכל יוים יסוד לימיד העלוכה וכדי לקיים מצווה השם שידע האדם את רצון השם ממנו בכל הליכותיו בכל עת לימוד משנה ברירה והלימוד המנס לאסויס אילקאיים דבר יוים ביוימוי כך יחיה כיהודי במעשיו והורח חייו חזל אמרו אוי אהב השם שערי ציון מכל משכנו נסיעה הכהן אוי אהב השם שיעורים המציונים בעלוכי יויסה מבוטה כניסיוס ובוטה מדרושויס וכאשר עוסקים במה שהשם יתברך אוהב ממילא זוכים על ידי לימד העלוכי לכל טוי וגשמיס וברוכניס וכל השוי נעלוכויס בכל יוי מבטח לוי שיבן אוי לא מבו הרב שליטה הזכיר את הגמורה בברוכס אוהב השם שיעורים המציונים בעלוכי יויסה מבוטה כניסיוס ובוטה מדרושויס רשי על המקום מבאר מה זה המציונים ציון ואסיפס ציביר רשי בא ללמדנו שכדי לחזק את לימיד העלוכה כשעושים ציון מציינים את סיום ותחילת המשנה ברירה יש לעשות זאת באסיפס ציביר להתאסף ולהתאחד כל הציבור יחדיו ברוב עם וזה מה שעושים כאן הערב הגמורה שם מוסיפה ואומרת
ומרפחיה מרמי, משמיידי למיום שחורה בסמיקדש, אין לו לקודש בורחי, אילו ארבע המה של הלוכה. ויש להבין מה כוונת הגמורה של ארבע המס. הגמורה יכלה לומר, אין לו לקודש בורחי, אילו הלוכה, מה זה ארבע המס? ויש לבאר בדרך רמז, על פי דברי הגמורה בעירבין, שמקומו של אדם תופס ארבע אמס. היא מבארת הגמורה, מים ארבע אמס, גיפוי, שולוי שמס, ואמה כדי ליפשוט יודו ורגלו. ארבע אמס של הלוכה, פירושו שיהודי צריך לדעת שלא יכול לפשוט את ידיו ורגליו ולהזיז את גופו מבלי שלומד הלוכה מדי יום ביומו. ויודע על ידי זה איך להתנהג בכל אורח חייו, מרגע קימתו בבוקר, בתפילה, באכילה, ובכל שעה ושעה במהלך היום, עד שנשכב לישון. ובוודאי בשבס, כמו שמפורסמים דברי החופץ חיים, בהקדום אל חלק ג', כי אי אפשר כלל במציאות שינצן בישר שבס אם לא ילמוד כל הדינים על בור יום היטב היטב. וזה הארבע אמה שיש לקודש ברוך היא בו אילומוי. אי אפשר להסתמך רק על מנהגים והליכות מבית אבא וכך להמשיך להתנהג בכל אורח חייו, אלא חייבים ללמוד ולשנן מדי יום ביומו מסימן א' עד סימן תופרי צדיק ווב. ורק כך נוכל לחיות כיהודי שוימר תוירוי מצווס. ואשר חיילי של הגוין רבדו בית אופשוטר שליטה ממצדיק היו רבים ככחובים. שהשם יסבורך מילא אותו בחוכמו ובדעס להקים את המפעל האדיר והגדול, דירשו להביא את דבר השם זי הלוכה בכל קץ וסטייבל. ויעזור השם שבסחיס לימיד הלוכה בדף היומי נזכה לחיות כמו יהודי שהרבי שלי תסיים את ברכתו, שכאשר עוסקים במה שהשם יתברך אוהב זוכים לכל טוב בגש וסברוכניס. סיום המחזור הראשון של הדף היומי בהלוכה ודברי חיזוק מכבוד קדושה סמורון האדמוי ממוזיס שליטה, חבר נשיאוס הדף היומי בהלוכה וחבר מועצת דוילי הטוירו. ברשיס, מורונון ורבונון, בונים, אדמוירים, בלדרך אמינה, לומדי השירים, קהל קודש. דרמו אנדיקצח, סוף, שכנו רחור החיים, כפין, מולי ישרקסיס, כפין צזנדו, בסיום הראשון, שלימוד הלוכה, שלילמד על די אלפי ישראל במסגרת דירשי, בסיס נשיא דירשי, תקם. דמו אנדיקצח, וטוב לב משתה תומיד. וכל רזי תוסוי זה נראה כמו דברי מליצה. שיודע את רבי עקיבא איגר, מזוג תנופן רבי עקיבא איגר, מזוג, דמו, אומר ש צריכים לארבעס בפירים קוטן לארבעס בסי לארבעס בסי אז זוקטר אין מסיים ומסיים טוב לב משתה תומיד. אומר רבי עקיבא איגר מהמשנה משמע אז בפירים קוטן זמי משתה ושמחה אין בין אודר רישן לא מקרה מגילה, אבל משתה ושמחה יש באודר רישן. מהגמור המשמע שאספד וטני שובין, אבל אין משתה ושמחה ביום טב רישן, בפירים קוטן. והגמור בסנהדרין אומרת, כל ימי עוני רואים זה תלמיד, וטוב לב משתה תומי זה משנה. הסדרמו שאמור אומר שצריכים להרבות בפירים קוטן, אז הוא מסיים, הוא מסיים וטוב לב משנה תומיד, שצריכים ללכת כמו המשנה. אבל בהקשר למאמץ שאנחנו נמצאים כאן,
אפשר לא אמור. רובה אומר רבחה, רובה אומר שטוב לב משתה תומיד זה תלמיד. מדוע שעל ידי תלמיד, על ידי שלומדים גמורה, אז אדם יודע לאוירויס. אז כמו שהשס מסתיים, כל השני הלוכת בכל יום מובטח לו שבן אלום אבו, ועל שעל ידי הלימוד הגמורה, אז הוא יוכל להורות ללוכה, אז לכן גם המרומו מסיים, תויב לב משנה תומיד, שעל ידי זה יוכלו לאוירויס. כל השני הלוכת בכל יום מובטח לו שבן אלום אבו. הגמורה בן דורים אומרת, על מה עובדו האורץ, שולו לחוכמה, עד שבוע הקודש בורכי ופי רייש, על עוזר מסטורויס, אסטורוסי, ולא הילכו בוי. ולא הילכו בו, זה גורם שעובדו האורץ. לכן כאן כתוב, אומרת הברייס, תוני בליוי, אל תקרא הליכס אלא הלוכס, שאם הליכס יהיו הלוכה, הליכס יהיה הלוכה דיק, אז אוי לום לוי, על כך אם לא ילכו בו, אם לא ילכו בו, אדם כל הליכוי סוף, לא יהיו הלוכה דיק, תוירה דיק, על זה עוב דו אורץ, עובר, אל תקרא הליכס אלא הלוכס, אם הליכס יהיו כן הלוכה, אז אוי לום לא, אז זה יש קיום לאוי לום. ולכן טוב מה שארי הקודש אומר, שהוריו להשם כל אורץ, זירו שתאי וסלוכה. ועל ידי הלוכה, אז לא יהיה עובד אורץ, נוריו להשם כל אורץ. כן, נורזו. אל תקרא הליכס אלא הלוכס. אם צריך להיות כתוב הלוכס, למה כתוב הליכס ואומרים אל תקרא הליכס אלא הלוכס? אל ידי הליכס אוי לום, אלא האם יש הליכס אוי לום? הליכס אוילם הולכים, כמו שהאוילם אז ידיק, הליכס אוילם עם כל הניסיונס, עם כל הולכים אחרי האוילם אז ידיק, הליכס אוילם. בוא תניל בל יוי ואימר, אל תקרא הליכס אל הלוכס, אלא על ידי הלוכס, אז הוא בן אוילם אבא. לא שכמו יש לו חלק לאוילם אבא, שיהיה לו חלק לאוילם אבא. הרי הוא בן אוילם אבא, באוילם הזה הוא כבר בן אוילם אבא. זה עתיק, זה מה שתנת בלי לבא לומר. אם כשיש הליכס אוילם, אדם רואה שיש לו את האוילם מזדיק, הולך אוילם מזדיק, אז על די הלוכס, אז אל תקרא הליכס, על די הלוכס יש לו אוילם, יש לו בן אוילם אבא כבר כאן. רוצה לסיים בברוכה, ואי דוד לכל דרוכב מסקיל והשם מימוי. אם בכל דרוכוב, שהליכויס, בכל ההליכויס, בכל ההליכויס הוא, השם אימו, ההלוכה אימו, הולך עם ההלוכה איתו, אז מברכים, אז אומרת הגמור, אז גם ההלוכה כמו איסוי. הקדוש ברוך הוא יעזור באמת, שבזכות כל אלה שסיימו את המחזור הראשון, וכל אלה שמקבלים עליהם להתחיל את המחזור החדש, בזכי זה ניסקה, ובאמת זה מהפכה גדולה שהפכו אלפי אנושים שיהיו חיים של בן אוילם אבא, שהחיים שלהם יהיו אוילם אבא דיקה להם. זה כשבוך יעזור שבזכי זה ניסקה בקור במיין לבי השמישי יחסית קייני במראה במיין אומיין. לוצ'ה זה דעי מחמירים וטוב לב משתה תומית. אדרון הלוך שנכנוך הרחיים משנה בריא ועד החולון. דאטון הלוך שנכנוך הרחיים משנה בריא ודאט החולון. לסנישנה שמינוך שנכנוך הרחיים משנה בריא ולסישנה שמינון. לא בעל מהודיין ולא בעל מהדאוסי. ירוץ מפני רדנוי אלאייני ואלאי וסייני. שתהיה את רוס חלמון נסייני באולם הזה וסיימון אלא אולם אבו. חנינה בר פופו רמי רומי בר פופו נחמן בר פופו אחרי בר פופו אבא בר פופו רפחם בפופו, אוכי בפופו, שיחו בפופו, אודו בפופו, דורי בפופו. ערב נו אדנוי אלאי נדיבס עסכו, לפי נפי אסרחו בייסו בני, אנחנו מצטיינים, תצטו להם כבר בייס עשרו רעי.
כלוני ידי שמך ולא מתסוסכו. מוי ואשתק מיינק מפסח כלא אילום אלי. יהילי ביישומי בחיקך ולמען לא אייבוש. לא אילום לא אשכח פקידך כבום חיסוני. בוי חתו אדינו למדני חיקך אומן אומן שלבועד. מוי דם אנחנו פניך אדינו אלייני ולא אבסייני. ששמתו חלקני מיוש ובסמיד עמדוש. ולא שמתו חלקני מיוש וקרונוס. שוני משכימים ואי משכימים. אוני משכימים לבסוירו והם משכימים לדבורים בטיילים. אוני המיילים ואי המיילים. אוני המיילים מקבלים סוכו ואי המיילים ואי לא מקבלים סוכו. אוני רוצים ואי רוצים. אוני רוצים לחי עולם אבו ואי רוצים לבאר שחס. שנאמר ואת אלוהים תרידם לבאר שחס שאני שדו ממים הולך שמיים ואני אפתח בוך. ירוצים פניך ועדנוי אלוהייני. כשם שעזרתוני לסיים של חנוך וחיים משנברי. כן תעזרייני לאסכי ספורים מחיירים לסיימום. ללמוד ללמה אדלישמה ולעצה לקיים את כל דבר שם ותעוסך ובאהבו. ישחיז כל התנועים והמורים ופשקים ראשונים ואחרים ישחיז מחפה הספר הזה. הבאיני ישרו אל מאיה בן רב אריה זהי. ים דלוני עזרייני שלטומי שטר מפיני פי זרייני אדוילום. יסכם בונים סלחכו תנחי אויסכו. אויסוך, פשור בכו תשבור לכו. והקיצו ישוי תשכחו. כי ואיר בימיך ויוסיף אלכו שני שחיים. אוי איך יומי ומינו בשמואל לא אשר חובד. אדוני אוי למה איתן דוני אבוח סמה ושולוים. יסגדי ויסגדי שמי רבו בעול מאוד עושי דסחד עשו ולאחיו יום איסיו ולעסוקו לחיי עול מאוד ולמני קרתו דירושלים ולשלעי יכולי בגבו ולמי קר פולחון הולכו מערו ולעסובו פולחון עוד ישמי ולעזרי וימליך קודשו בריחו במלכוסי ביקורי וחי חוין וביוי מחוין ובחיי דכל בייס ישראל בעגולו ובזמן קוריב ואמרו אמן תהי שמי רבו מבורך לעולם ולעולמי עולמיו יזבורך וישתבח ויספואר ויסוימם ויסנסי ויסדור ויסלה ויסלול שמי דקודשו בריחו לילו מן כל ברכוסו ושירוסו תושבחוסו ונחמוסו דבירון בעולמו ואמרו אמן על ישראל ועל רבונון ועל תלמידי הוין ועל כל תלמידי סלמידי הוין ועל כל מן דעוסקים בוי רייסו דיבאסרו קודיש יועדים ודבכל השר והשר ילהוין ולחוין שלמה רבו חינו וחסדו ורחמי וחיי עריכי ומזוני רביכי ופוקונו מן קודו מבוין ודיב ישמיו והרוב אמרו אמן יהי שלמה רבו מן שמיו וחיים עולינו ועל כל ישראל ואמרו אמן אוי שא שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עולינו ועל כל ישראל ואמרו אמן פתיחת המחזור השני של הדף היומי בהלוכה על ידי מורן הגוין, רבי צחוק שיינר שליטה, ראש ישיב אסקמליץ וחבר מועצת דוילי הטוירו. יסגבר כוארי לעמוד בבויקר לעבודת בוירוי. שיהי הוא מאורר השחר. הגו, ועל כל פונים לא ייאחר זמן התפילה שהציבור מספללים. ליבו לכל עמו חיסוי, הרי בליבו
Oh,
is gabel kovari la moit baboyke is gabel kovari la moit das boboyro is gabel kovari la moit baboyke is gabel kovari la moit das boboyro Yoshem lenek misubi Iklal godoy batoyro Shivisi Yoshem lenek misubi Uklal godoy batoyro Ah, oy, ay, ay, ay Shivisi Yoshem lenek misubi Uklal godoy batoyro Shivisi Yoshem lenek misubi Uklal godoy batoyro Dom, shivisi Hashem lenegdi tovomit uklal godoy batoyro ki lekach nivrovo dom ki lekach nivrovo dom shivisi Hashem lenegdi tovomit uklal godoy batoyro Is gabe kovari la amoy baboyke is gabe kovari la amoy das boboylo ah ah ay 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 shivisi Hashem lenek disomit uklal godoy batoyro shivisi Hashem lenek disomit uklal godoy batoyro ah Shivisi Hashem, my lenek disomit, uklal godoy batoyro. Shivisi Hashem, lenek disomit, uklal godoy batoyro. Ki lekach nivrovo vodom, ki lekach nivrovo vodom. Shivisi Hashem, lenek disomit, uklal godoy batoyro. Ki lekach nivrovo vodom. Bravo voto ci dissi a scemle ne pisavo me u clargo del batoire iscape covadi la amo i baboyi che iscape iscape covadi la Boy das boy it lo oh is gabe kovadi la boy ba boy ke is gabe kovadi la boy das boy it lo oh yo yo ya ha ha la ya ji bi si a she le ne di somi bu klal go del batoyro Shem, the neck is over me, but I'll go, then I'll tell you though.